Buenas tardes, ve'erev tov. Con la honor de la profesora Tamara Alexander, profesor Shmuel Rafael, todos vosotros que vinisteis a dar la honor a nuestra querida colaboradora, la doctora Susana Weich-Shahak, que recibió el premio de vida. Premio de vida מפעל חיים. מפעל חיים הוא פועלו המצטבר של אדם בחייו. הוקרה על פועלו של אדם בתחום אחד או בתחומים רבים. פרס מפעל חיים ניתן על ידי גוף המעניק פרסים שכאלה, ובמקרה שלנו הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, לאוטורידד נציונלה דל לדינו. con la directriza, la profesora Tamar Alexander. לפתיחת הערב אני רוצה להזמין את רוני ארניה, מנכ"ל מרכז מורשת לתרבות יהדות סלוניקי ויוון, שנתן לנו את הבית הזה לצורך העניין. היידה רגלדו. פרופסור תמר אלכסנדר, יושבת ראש הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, פרופסור יעקב בן טולילה ורעייתו, פרופסור שמואל רפאל מהרשות הלאומית לתרבות הלדינו, ראש המכון לחקר לדינו על שם סלטי, קלת מפעל פרס מפעל חיים מטעם הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, דוקטור שושנה וייך-שחק, קהל נכבד, ערב טוב לכם. אני מאוד שמח על כך שתמר וגם שושנה החליטו לקיים את הערב הזה כאן במרכז מורשת יהדות סלוניקי ויוון, השם ליאון רקנטי. זה כבוד עבורנו, זה כבוד עבור, אני חושב ש... עבור שימור תרבות הלדינו, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות כאן במסגרת הפעילות במרכז מורשת יהדות סלוניקי ויוון. אני מאוד מקווה שהכיבוד היה טעים לכם. אני ביקשו ממני שאני אמור לדבר מאוד בקיצור, זה מה שקובי אמר לי ותמר, ויש לכם דרישת שלום מאלגרה שהיא הייתה צריכה לנסוע אתמול לחגוג יום הולדת. אני רוצה לבקש להודות שלוש בקשות מדוקטור שושנה וייך-שחק. א', התודה הראשונה והגדולה זה שהסכמת להיות חברה שלי, וזה כבוד מאוד מאוד גדול, זאת התודה הראשונה. התודה השנייה שהסכמת והצעת שהאירוע הזה יתקיים כאן באולם הזה, זה גם כן תודה גדולה. ותודה עוד יותר גדולה, כזאת ענקית, על העזרה שלך להפקת היום זה כבר התקליטור החמישי, בוא נספור, לא, נספור. הראשון זה היה ונטנה זלקס אלטס דה סלוניקי, חלונות גבוהים בסלוניקי. השני זה שירים בחקיתיה, נכון? והשלישי זה היה ילדים, איך היה באיסטנבול עם הילדים, היה בסדר, אחר כך תספרי לנו. הרביעי זה שירים באיזמיר, החמישי שאנחנו סיימנו אותו עכשיו, והוא ככה, הוא יצא מהתנור אני מקווה עוד כך וכך זמן,
שירים בלדינו מבולגריה. אז שנייה אחת, אני רוצה להגיע אלייך, בסדר? על כל התודות, שנייה. יש לנו תוכניות מאוד ארוכות, אני לא יכול לספר לכם עכשיו, איפה סרינה? אני לא יכול לספר לכם עכשיו את כל התוכניות, אורית, לא יישאר שום דבר אחר כך בסודות, שנייה. תודה לרוני ארניה. אם מותר לי לנצל את הבמה הזו, הקשר האישי שלי עם שושנה וייך שחק הוא... ידעתי שזה לא יהיה, כמו שהוא אמר, יס קפי. משהו קטן, דקה. זה ברור, זה לא חדש. סליחה, סליחה, לא. שרון פשוט... אני רשמתי את זה בכל הניירות, הניירות הלכו לאיבוד, אני ממש מתנצל. לשושנה וייך שחק היה יום הולדת אתמול. אז, אז, אז הייתי אמור להגיד שחצי מהזר זה בגלל הזה, וחצי מהזר זה בגלל הזה. אז שיהיה לך יום הולדת שמח. ההיכרות שלי עם שושנה וייך שחק היא במנהרת הזמן 30 לאחור. 30 לאחור. פחות או יותר, פלוס מינוס, היא שלפה אותי מהתיכון פשוט, זה מה שהיא עשתה. והיא אמרה שאנחנו צריכים לבצע את מה שתדבר אחרי זה פרופסור תמר אלכסנדר בין היתר, לוס קנטס דה אסתר. הייתי בתיכון, ממש בתיכון, לפני הבחינות היא אמרה לי בוא. היא לא ידעה, כן, היא לא ידעה, מה אני אעשה? אני לא אשם. מה שנקרא הצלה, אני קורא לזה הצלה, של, אבל לא אדבר על זה, הצלה של מחזמר. אז בעצם ההיכרות שלי הייתה איתה לפני 30 וקצת שנים, בהקלטות, באולפנים, בז'רר בחר, ומאז הדרך רק קדימה. יו אירה און ניניו, לא כסדי זה, היא אירה אונה... ז'ובן, כן, לא יותר מזה, נכון. היא פשוט הלכה ובאה והקליטה ועשתה ובדקה וכו' וכו', כל הדברים. אני הסתכלתי אתמול, הרמתי עיניים לארון הספרים שלי שקשור לעולם הלדינו. אני לא מתאמץ הרבה. אמרתי, לא צריך לציין את הכל, כי מן הסתם מישהו אחר ידבר. אבל מה שראיתי אחד אחרי השני, קומבואן סימן, מחוזות פיוט ומוסיקה של יהודי ספרד, לבודה ספרדי, מוסיקה טקסטו אי קונטקסטו, רומנסרו ספרדי דה אוריינטה, זה חלק קטן, זה רק מה שנקרא הטעמים. ודוקטור שושנה וייך החליט היום אחד, קובי למה אתה לא בא להקליט בפונוטקה? נותנגו תיאם פה, אתה חייב לבוא, אני לוקחת לך שעתיים הקלטה, אבל, וכשהיא מתחילה עם האבל, מספנטו. אני לא רוצה לשמוע, לא אדיו קרידה, לא בלבליקוז, לא שמלמליקוז, לא אברהם אבינו, לא, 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 לא. אני רוצה שתביא את מיטב הרומנסות שאתה יודע. ואוקיי, שושנה עברה הרבה. לא קשה, לא קל להפתיע אותה. האמת היא לא קל. כי היא ידעה ויודעת ויודעת וחקרה ויודעת. עד שהגענו לשיר יוסובינידו דה ברוסה, הפוזיאם בלט. היא אומרת לי, וזה מאיפה זה? אני אומר לו, מהנונה. מה אתה אומר? אתה בעיניי פלא. למה פלא? כי אתה למדת מהדור השלישי ולא מהדור השני. כי למדתי מהנונה וככה היא בעצם קינתה, אתה פלא. סגרנו את הרשימה, אמרתי לה, שושנה, אבל לא גמרנו. מה, יש עוד? יש עוד. אז המשכנו את הקדנציה השנייה,
ושמה הייתה לי הצלחה לדונזה הגררה, האלמה הלוחמת, בגרסה הענקית, מה שנקרא, פרגונת שואל בון רי פור לסבדד דה ארגון. וזה אני אומר, לא קל, לא קל להפתיע את שושנה, כי יודעת הרבה דברים. כשעשינו את תקליטור איזמיר, אמרתי לה, שושנה, יש שיר אחד שגיליתי אותו במקרה. נו, אוי, אומרת לי, באמת? נו, לא קונוסקו, היא אומרת לי. זאת אומרת, אני בכוונה אומר את זה, כי הגברת שפה חקרה וחקרה ושנים וחקרה ושמעה וביקשה וחזרה, רפטה ורפטה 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 מכל דבר, ועדיין יש. וישנם דברים שהם פשוט חבויים, ועדיין צריך להוציא אותם, וצריך להוציא אותם. אז קומפרגונצ'ו אל ברי פור לסבדד דה ארגון, אני רוצה להזמין לבמה עכשיו את הלה דירקטריסה דלה אוטורידד נציונלה דל לדינו, הלה פרופסורה תמר אלכסנדר, לשאת דברים. תודה רבה קובי ורוני על הפתיחה המרגשת, כי אני באמת שמחה ונרגשת לברך את חברתי, גם חברה שלי ועמיתה שלי, שושנה וייך שחק, לכבוד הענקת פרס מפעל חיים מטעם הרשות הלאומית לתרבות הלדינו. הרשות הלאומית נותנת פרסים, בערך 5 פרסים שונים בכל שנה, פרסים לתלמידים מצטיינים, לחוקרים צעירים, ליוצרים, ליוצרי ספרות, יוצרי סרטים, כל זאת כדי לעודד ולקדם את תרבות הלדינו. והכל אלה הם פרסים תחרותיים. שונה מכל הפרסים הללו הוא פרס מפעל חיים. פרס מפעל חיים זה הפרס החשוב ביותר שלנו, ניתן רק אחת לכמה שנים, על פי החלטה של הוועד, על פי החלטה של הוועד המנהל של הרשות. כלומר, הזוכה לא מגיש את עצמו, לא עומד לתחרות, לא צריך שימליצו עליו, אנחנו מכירים אותו, אנחנו פונים אליו ומביעים באמצעות הענקת הפרס הזה הוקרה ותודה לאנשים שפעלו רוב חייהם למען קידום הלדינו. זה יכול להיות בתחום הציבורי, בתחום התרומה לקהילה, זה יכול להיות מחקר, הנה השנה לשושנה זה בתחום המחקר, וזה יכול להיות בתחום האומנות והיצירה. ובכל שנה שני אישים משתדלים שזה יהיה גבר ואישה. יסדנו את הפרס הזה, המצאנו את זה רק לפני 4 שנים, ואז הענקנו אותו קודם כל למטילדה כהן סרנו שנמצאת כאן, מחיאות כפיים, ולמשה שאול. בסבב הבא זה הפרס לאומנים, לקובי זרקו, שגם הוא נמצא פה, ובטי קליין. והשנה החלטנו להעניק את הפרס לשני חוקרים, לדוקטור איציק לוי שהיה פה, שהוא מתעד גדול, ולדוקטור שושנה וייך שחק. באמת מגיע מחיאות כפיים לכולם. הוועד המנהל מונה את פרופסור שמואל רפאל, שעוד מעט יישא דברים אף הוא, את חני נחמיאס, את אלגרה עמדו, אלגרה ארגנה את הערב הזה לבקשתי, את דוקטור אליעזר פאפו ואת לבנה ניר. אני חושבת שאתם מכירים את כולם. תודה לכולם. כולנו עובדים בהתנדבות, ללא לאות, לקידום הלדינו, ואנו כמובן לא יכולים לקבל שום פרס. לאורך עשרות שנים, שושנה ערכה עבודות שדה נרחבות, הן בישראל, הן בספרד, של שירי הלדינו לסוגיהם, והבדילה ביניהם. הרומנסה, הקנטיגה, הקופלה, היא עשתה הבחנה, היא הסבירה כל סוגה, זה לא אותו דבר, ועבודתה הקנתה למוניטין בינלאומי והפכה אותה לברת סמכה בתחום. שושנה הוציאה לאור הרבה תקליטורים, הרבה ספרים, קצת מקצתם קובי מנה, ובהמשך אני בטוחה שפרופסור רפאל ימנה, והספרים שלה כללו גם ניתוח מחקרי, וגם היא הביאה את הטקסטים עצמם של השירים,
הרבה פעמים עם התווים. היא יזמה הפקות רבות, היא עודדה זמרים צעירים. לדוגמה, אורית פרלמן, שאין שום פלא שהיא תשיר הערב, היא אחת אפשר להגיד בנות החסות של שושנה, ושושנה לימדה אותה מתחילת הדרך, עד שאורית הפכה לבעלת מוניטין משלה. בתחום החקטיה, אני רוצה לציין ששושנה הייתה פורצת דרך, מן הראשונים שבכלל התייחסו לתחום הזה, כשהוא היה תחום מאוד מוזנח ונמצא בצד מבחינה מחקרית. שושנה, אנחנו מאוד מעריכים את העבודה הדייקנית, עבודה שחושפת אוצרות, ואנחנו שמחים לתמוך בעוד אלבום, בעוד תקליטור, בעוד ספר של שושנה שתמכנו לאורך הדרך. מבחינת הקשר האישי בין שתינו, גולת הכותרת של הקשר שלנו הוא הספר הזה שקראנו לו לעת כזאת, אין אסטה טיימפו. זה ספר שבו פרסמנו בלדינו ותרגמנו לעברית, שושנה ואני, את המחזמר אסתר, לוס קנטס דה אסתר, שהוצג בסלוניקי ב-1932. זה היה המחזה האחרון שהציגו בסלוניקי לפני השואה. וזה נכון מה שקובי אמר, שלהוציא לאור את המחזה הזה שהוא חשוב, ותכף אני לא אדבר על המחזה כעת, רק אזכיר, מאוד היה חשוב להוציא אותו לאור. שושנה כתבה על המוזיקה, על המלחין יצחק ציון, כולל פרסום תווים, היא כתבה את התווים, והעבודה שהשקיעה הייתה לפגוש את המחבר של המחזמר שהיה אז בארץ, שלמה ראובן, ושלמה שר לשושנה את כל השירים של המחזמר, והיא כתבה, העלתה אותם על הכתב והעלתה על הכתב גם את התווים. אני כתבתי על הטקסט הספרותי. שושנה לא הסתפקה רק בספר, אלא יזמה גם הפקה של שירי המחזמר, גם הפקה שעלינו על הבמה, ואחר כך גם הפקה של קסטה, אז קראו לזה קסטה, זאת הייתה קלטת שהיום אני חושבת בכלל לא משמיעים רק תקליטורים, אלא קלטת כזאת שהיו מכניסים לטייפ ריקורדר. ואני זוכרת את קובי ששיחק ושר את אחשוורוש, ועכשיו גילית לי שבכלל היית תלמיד תיכון, ילד קטן, והוא שר את אחשוורוש. ומשה העליון, שאתם גם כולכם מכירים, הוא היה המספר, הנרדור של המחזמר הזה. ועד היום אני יכולה לשמוע באוזניים בדמיוניות את קובי שר את אחשוורוש, שהוא כל כך מאוהב באסתר. אסתר, דמותך מאירה כמו שמש בזריחתה. אסתר, טולוזיה פיגורה, אסקומו אל סול אל רלומברר. אולי אחר כך קובי ישיר כמה שורות כשהוא יופיע. עינייך אסתר יפות כנוגה בוהק בעוצמה. השתדלנו להעביר את הפאתוס בתרגום. תוס אוז'וס או אסתר סון קומו און לוזרו גרנדה. דמותך זכה כמי נהר. תו פיגורה אסקלרה כמו לאגווה דל ריו. חשיבות המחזמר הזה לא כל כך ברמה הספרותית, שמעתם את הפאתוס, את המלודרמה, אלא בתמהיל הזה של ציונות, רוח ביתר, מסורת יהודית, השפעת תרבות צרפת, ושילוב יסודות אקטואליים לתוך הסיפור המקראי, כי בדיוק אז כבר היו פרעות ביהודים, פרעות קמבל. לכן קראנו לזה לעת כזאת, שזה פסוק מגילת אסתר, אין אסתה טיימפו, כי האסתה טיימפו של המחזמר 1932 נכנס ושולב בתוך הטקסט המקראי. אני עוד נקודות קטנות בקשר בינינו, אני לא שוכחת איך באחת הנסיעות של שתינו נפגשנו במדריד, ושושנה שכרה דירה, כי הייתה שם כמה חודשים לעשות עבודת שדה, וכמה לילות היא גם ערכה אותי בדירה הזאת בנדיבות רבה, ולמחרת הכנו ביחד שתינו, קילפנו תפוחי אדמה, שניצל, ערכנו חברים שלה לעבודת שדה, לשירים, אכלנו צהריים ואחרי זה שרנו ושרנו עד שהשכנים התלוננו.
אבל זה היה ממש מקסים. ולמחרת אני התלוויתי, שושנה הזמינה אותי, לנסוע לאיזה כפר נידח, ששם היא חיפשה שירים להקלטה. אני גם לא שוכחת ששושנה הכירה לי את הסרסואלה, שלפני כן לא הכרתי, שזה סוג של מחזמר ספרדי, מין אופרטה. ומאז אני התאהבתי בסוג הזה. וכל פעם עד היום כשאני נוסעת למדריד, אני מחפשת איזה מופע של סרסואלה, שזה די הולך ונעלם מן העולם, אבל אני עוד מחפשת כרטיסים. וסרסואלה מאוד מיוחדת שאני לא שוכחת, זה שאנחנו, כל הקהל ישב בפטיו, נמוך בפטיו, ואכלנו, ומסביב היו בתים, ועל המרפסות של הבתים הופיעו הזמרים והשחקנים, והם שרו. זה היה כל כך מיוחד, הסוג ההפקה הזאת. שושנה גם המליצה לי על מופע פלמנקו, אני מתה על ריקודי פלמנקו, והתלוותה אליי לקפה דלס צ'יניטס, שהיא הסבירה לי על הקפה הזה, ושם גם הבת שלך הופיעה בתור הגדנית, בקפה דלס צ'יניטס, ושושנה גם הסבירה לנו את המשמעות של הספלמס שמוכרים כשיש הופעת פלמנקו, ולא כל כך הבנתי את המשמעות של זה, אבל אחרי הסברים של שושנה, אז כל המופע קיבל עומק. סך הכל מאוד כדאי לטייל עם שושנה במדריד. אז מה אני אאחל לך, שושנה? המשך עבודה ויצירה. אי אפשר לתאר את עולם חקר הלדינו, את המוזיקה של הלדינו בלעדייך. ועם זאת, יום הולדת שמח ועוד הרבה הרבה שנים של מחקר ויצירה, ואני גם אישית מקווה שאת ואני עוד נעשה ביחד איזשהו פרויקט ואיזשהו משהו שנעשה ביחד. אז הרבה ברכות, שושנה, מגיע לך מחיאות כפיים. תודה לפרופסור תמר אלכסנדר. ובקשר למחזה, לעת כזאת, המחזמר, לפני שנתיים בביקור של רוני ארניה ושלי אצל ניצול השואה דריו סבי, שהתעניין למה אתם לא עושים שום דבר עם הלוסקנטס דה אסתר. שנינו התפלנו ושאלנו אותו, מה לך וללוסקנטס דה אסתר? הוא אומר, תקשיב, בסלוניקי של אותם השנים אני הייתי ילד, וכיוון שלא היה מה לעשות איתי כשהאחים שלי הלכו לחזרות של לוסקנטס דה אסתר, הם נאלצו לקחת את דריו הקטן שהיה בן 5-6, והוא, אני לא יודע אם רוני זוכר, הוא דקלם ממרום גילו, 92 או 3 הוא היה, את המונולוג של אחשוורוש, ושר, וסיפר לי שאת תפקיד לאה שיחקה אחותו שעלתה לארץ וחיה בארץ. את לאה שיחקה אלמה, הבת של שושנה, שנמצאת פה, וזה היה מאוד מרגש, והוא אמר, מה, יש תקליטור, יש תקליטור. רוני אמר לו, אל דאגה, תקבל את התקליטור אחרי כל. המפליא הוא שהוא פשוט ציטט טקסטים מתוך, כילד, הוא פשוט לא היה חלק מההצגה, אבל האחים שלו השתתפו, אחד מהם היה אחשוורוש, אסתר ולאה. שלושה אחים שיחקו את התפקיד, רק אחת ניצלה מאושוויץ בירקנאו ועלתה לארץ וחיה. אז אסתר, כמו שאת אומרת, תמר, אסתר, טולוסיה פיגורה, אס כמו סולנר אל אומברר, כמבלה מהרמוזורה, יודבו סיימפרה סוספירה. Tu zo, yo zo Esther, son como un lucero grande, ma triste es mi corazón, muy triste y lágrimas Bravo. כן, זאת. תודה לכם. ועכשיו, אורית פרלמן, יחד עם זאב יניב וירדן ארז, במופע.
טוב לכולם. שושנה, איך התמזל מזלי שלפני 15 שנה פשוט היא אימצה אותי ושמה בתוך החיים שלי אלפים של שירים מדהימים, וזה פשוט אפשר לחיות חמש חיימים ולהמשיך ולהמשיך וללמוד שירים יפים מהאושר העצום של של כל העדות של הלדינו, וזה פשוט נפלא, ואין לי מספיק מילים כדי להודות לך על איך שהנגשת בעזרת החקר והתיעוד והכתיבה האינסופית והאיסוף, ובעזרת המדענים והמדעניות, את כל השירים הנפלאים האלה לכולנו. תודה. אנחנו נפתח, תודה. אנחנו נפתח. אנחנו עושים את כל הגרסאות מאוד מאוד מקוצרות, כי כולם רוצים לברך ולדבר, וכמובן. אז אנחנו נעשה ממש טיפין מכל דבר. אנחנו נתחיל עם מחרוזת של שירים של חקטיה מטטואן. אם אתם רואים את האהוב שלי, תגידו לו שאם הוא באמת רוצה אותי, שיבוא עם החמור, כי אני לא רוצה להתרטב בגשם. שושנה על הקסטניית. דסליה מי אמר, זה מביאן קרה, כתרגה למול, איגה מז'מה. מס פורס הורנית, איסקי פורלה ריינן, פורקה יסדל נומי ובנגל ומושקר. מס פורס הורנית, איסקי פורלה ריינן, פורקה יסדל נומי ובנגל ומושקר. mi amor que mi bien quiere que traiga la mula y que me lleve que llueve lo menudito y yo me mojaré por calles del novio yo andaré que llueve lo menudito y yo me mojaré por calles del novio yo andaré en ellas mora un
alle falte ni pani e il vino ni alla novia e su marido esta palomita hermano atala como la pundita מבולגריה לברית מילה. תגידו, מה תרצה תרנגול? מה תרצה כדי שתשיר? אולי אתה רוצה איזה כובע קטן על המצח החמוד שלך? אולי אתה רוצה איזו חולצה על הבטן המתוקה שלך? מה תרצה כדי לשיר? כדי שכל אנשים כבר יבואו לברית וכדי שנוכל כבר להפסיק לשמור על התינוק הפגיע הזה לפני שהוא נכנס לברית אלוהים. מבולגריה. Thank you.
La reina adultera. יש הרבה גרסאות. ומסופר על המלכה שהיא בוגדת במלך. ועם המאהב שלה, לנדריקו, אנג'ליקו, אנדרלטו, תלוי באיזה גרסה. אבל החטא האמיתי שהיא עושה זה לאו דווקא בגידה, אלא אפליה בין הילדים של המאהב שלה לבין הילדים של המלך. אנחנו נשיר בשתי גרסאות מאוד מקוצרות מסרייבו ומטורקיה.
אנחנו נסיים עם קופלה, שמספר על לידתו הפלאית של אברהם אבינו, ומספר איך האימא שלו, למוז'ר דה טרח, ילדה אותו במערה, וכשהוא נולד הוא מיד התחיל לדבר ואמר לה, אמא, את יכולה ללכת, המלאכים מניקים אותי עכשיו. אנחנו נשיר בשתי גרסאות, גרסה מצ'נה קלה וגרסה מבולגריה. Mi ya no sabía.
תודה רבה. ירדן ארז, זאב יניב, תודה. טיק, טיק, טיק. ימש פנטי. תודה לאורית ולצוות הנגנים המיוחד עם הכלים המיוחדים אחד אחד, תודה על האתנחתא המוזיקלית. מסתבר שהרבה רוצים לברך וחלקם לא יכולים להגיע, אז הם שלחו ברכות. הראשונה, המוסיקולוג פרופסור אדווין סרוסי, אחד השותפים לעבודות של דוקטור סוזנה וייך שחק, חברים טובים, ואני מודה מעל במה זו גם חבר טוב שלי, שנים שאנחנו ביחד, נבצר ממנו להגיע ולברך, הוא מברך. אני כל כך שמח על ההזדמנות להיות כאן Shoshana querida, ¿cómo estás? Te abrazo, aunque sea de lejos. אני כל כך שמח על ההזדמנות להשתתף ולו מרחוק באירוע החגיגי הזה, אירוע שבו הקהילה של חובבי שפת הלדינו ותרבותה מעניקים את ההכרה על מידת חיים שמגיע לה. קשה לי לחשוב על הקריירה של עצמי בלעדייך. אנחנו ביחד יותר מדי שנים ממה ששנינו היינו רוצים לחשוב. אבל אלה היו שנים של יצירה פוריה, של חברות, של קשר הדדי, הזנה הדדית בכל התחומים. שושנה, את מופת לחוקרת, אבל לא זו בלבד, מופת גם לבן אדם. אני לא מכיר הרבה אתנו-מוזיקולוגים שכל כך קשורים בצורה אנושית עם השטח שהם חוקרים. אני תמיד התבוננתי בקנאה, אני חייב לומר, על הפנקס הקטן שלך עם ימי הולדת של כל בני המשפחה, של כל המידנים שלך. אבל אני גם למדתי להעריך את היכולת העצומה שלך להיכנס לשטח ולעומקו ולחפור את הזיכרון של יהודי ספרד עד לסופה. אני רק רוצה לאחל לך הרבה בריאות ועוד הרבה שנים של עשייה. נכון? יש לנו עוד כמה תוכניות שטרם סיימנו להוציא לאור, לערוך ולהמשיך לתאר. זו הזדמנות גם להודות לכל הידידים והחברים שרואים אותי בגלל המסך על כך שהם מצאו לנכון לכבד את שושנה בעת הזאת, בעת המתאימה הזאת, על הכרה במפעל חיים שלך. כל טוב לכם ולהתראות בקרוב בארץ. תודה לפרופסור אדין סרוסי. ברכה שנייה, אנחנו נשמע מפיה של דוקטור סוזי גרוס מאוניברסיטת בר אילן, שגם היא נמצאת בחו"ל. Una hoja que te ha guardado de ahí en acá, de registrar, de grabar, de filmar o testimoniar, quien a tu sonrisa diamantada podía renunciar. Tú reviviste sus recuerdos, sus memorias, verso a verso, a golpe de pandero o de palmas, para viciarnos con tus maravillosos libros.
discos, conciertos, colecciones que te empeñaste en producir. Es el reconocimiento de la Rashut Alevunit te es más que merecido. Que Dios te dé, Susana, vidas largas y salud, alegrías y muchas, muchas energías. Con todo mi corazón, salud. תודה לדוקטור סוזי גרוס על דבריה החמים לסוזנה וייך שחק, שבאחד הפעמים אמרה לי, שאלתי אותה, שושנה, מה הקשר שלך לדינו, חקטיה, לנבור, לחפש, חבל הבסקים, אנדסטראפ על וורקו, איפה היא לא הלכה, איפה לא? אז היא אומרת לי, יש לי קשר? נאמר לי פעם שאי שם אחת מהסבתות רבות שלי, הרבתות, הייתה מאדירנה. הנה, לא, יש מצבים שצריך פשוט לא, לשלוף את הארנב במקום הנכון. אז איזה דרנליה בכלל? כמוך, יש לך כבר בת דודה שלא מצאת אותה עד היום. הנה, זאת היא, לאיז'ה דלתן שרה, קונל טיו כמל כבנדיה בפיטאץ. אוקיי. אחרון המברכים הערב יהיה מיודענו פרופסור שמואל רפאל מאוניברסיטת בר אילן. כן, בסדר. כן, ערב טוב לכם. התבקשתי להביא כאן דברים בשם הוועד המנהל של הרשות הלאומית לתרבות הלדינו. אני מתכבד להביא בפניכם ובפנייך, שושנה היקרה, את ברכתה של הרשות הלאומית לתרבות הלדינו לבאי טקס חלוקת פרס מפעל חיים לדוקטור שושנה וייך שחק על מכלול עשייתה המחקרית התיהודית בשדה של השיר העממי של היהודים הספרדים דוברי הלדינו ודוברי החקטיה במשך קרוב לארבעה עשורים. רשמית אני עומד כאן כנציגה של הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, אבל נדמה לי שלא אגזים אם אומר כי בערב הזה נוכחות גם מאות אינפורמנטיות ונוכחים גם מאות אינפורמנטים, רובם ככולם תמוני אפר מכל רחבי הקהילות היהודיות הספרדיות, אלה ששושנה וייך שחק עשתה במחיצתם כדי לתעד מגרונם מסורת ארוכת שנים. ניצבים כאן היום אלה ששרו ואלה שהתרגשו למשמע השירים, אלה שלמדו את השירים והחזירו אותם למחזור החיים המוזיקלי של היהודים הספרדים, ובכללם עשרות אומנים, מבצעות, מבצעים, נגניות, נגנים, הרכבים מוזיקליים מכל רחבי הגלובוס, שמעיינות השפע המוזיקלי שהשפיע עליהם שושנה וייך שחק עירבו את צמאונם של כל מי שכמהו למפגש מחודש עם השיר העממי בלדינו. ניצבים כאן היום דורות של חוקרים בארץ ומחוץ לה, תלמידים ותלמידי תלמידים, שכל מפגש עם מפעלה המחקרי המיוחד של שושנה וייך שחק עורר בהם התלהבות, סקרנות וחיבה מיוחדת למוזיקה ולשיר העממי. וגם אני ניצב כאן, לא רק מתוקף תפקידי בוועד המנהל של הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, לא מתוקף תפקידי כמזכיר האקדמי של האקדמיה הלאומית הישראלית ללדינו,
שבה גם חברה שושנה וייך שחק, לא כראש מכון סלטי לחקר הלדינו, בטח לא כדיקן הפקולטה למדעי היהדות. אני ניצב כאן כתלמידה של שושנה וייך שחק, שאת השיעור הראשון קיבלתי מפיה בעודנו עושים את דרכנו באוטובוס מירושלים לתל אביב. הייתי הסטודנט בתחילת הדרך. הלדינו מאוד הלהיבה אותי, עוד הרבה לפני שהפכה להיות כזה בונטון בכל המוסדות להשכלה גבוהה בישראל ובעולם. אז הרערתי לעצמי בפרקים שארצה להעמיד לצורך עבודת הדוקטור שלי, עבודה שעסקה ברומנסה הספרדית יהודית מסלוניקי על רקע שורשיה הספרדיים. ידעתי אז מעט מאוד על המסורת הזאת. בעיקר הכרתי את העולם המוזיקלי שאושר ונוגן תדיר בבית ילדותי. אבל ניהלתי עם שושנה שיחה כשווה בין שווים. העצות שהיא השיאה לי אז לא יסולאו בפז, ובמיוחד את עצת הזהב שלה. אתה צריך לקרוא את כל מה שכתב ארמיסטד. סגרה את הציטוט, נפרדנו לשלום, האוטובוס הגיע ליעדו. מאז שושנה ואני פוסעים יד ביד בהרבה מאוד דרכים. אני זוכר היטב את החודשים בהם עשיתי במדריד במחיצתו של פרופסור יעקב חסן המנוח, כששושנה הייתה מגיעה לביקורים באולם הקריאה אפוף עשן סיגרים. היא תמיד התעניינה בהתקדמות, תמיד עודדה ותמיד ידעה להצביע על גרסה חדשה של רומנסה שבדיוק כך נהגה לומר לנו, לפני ימים אחדים תיעדתי ביפו מפי אינפורמנטי דוברת לדינו בת 80, בת 90, מי זוכר בת כמה הייתה. אני זוכר כיצד איבדתי בה, בהשתאות יש לומר, מנסה להבין מאיכן מצליחה האישה הזאת לדוג את האינפורמנטים האלה, ובעיקר שאלתי את עצמי, מה לדוקטורית מארגנטינה עם אותם אינפורמנטים מיוחדים שעלה בידה לתעד? לא הבנתי אז שהארגנטינאית הזאת היא מפעל ההצלה של השיר העממי בלדינו. תו אחר תו, מלודיה אחר מלודיה, היא החייתה קולות, הביאה אותם אלינו ממעמקי דורות העבר, ויצרה גשר בין ישראל לספרד, בין יפו, בת ים, חולון, ראשון לציון, לבין סופיה, סלוניקי, פלובדיב, טיטואן. היא הצליחה לחבר בין כאן לשם, בין חדש לישן, בין ספרד לבלקנים, בין דוברי הלדינו והחברה בישראל. ותמיד היה לה משהו חדש לספר, להשמיע, לעדכן, לפרסם. תמיד היה לה איזשהו סרט צליל כדי להעשיר בו את הפונותקה הלאומית בירושלים. המפעל המחקרי של דוקטור שושנה וייך שחק הוא גדול מכדי שאוכל לסכם אותו כאן. זה בהחלט אתגר שממתין ביום מן הימים לעבודת מחקר של אחד מן הסטודנטים הישראליים או של תלמיד חו"ל. אוכל רק לרמוז על היבול הפרסומי המרשים שלה, יבול שנע על ציר הזמן למין 1990 ועד ימינו אלה. היא לא נחה לרגע, לא שקטה. אני זוכר כיצד דפדפתי הלוך וחזור בספר שלה, שירי מחזור החיים של היהודים הספרדים במרוקו, שהתפרסם ב-1990, וצורפה אליו אז קסטה של פעם. נדמה לי שלא הייתה כיתה מכיתותיי שתלמידים לא עשו היכרות עם המפעל הזה. ב-1991 היא פרסמה חוברת, זר של שירי עם מפי יהודי ספרד, בהוצאת רננות, בשיתוף עם הפיקוח על החינוך המוזיקלי במשרד החינוך. ואני זוכר היטב כיצד מורי ורבי אדווין סרוסי, פרופסור אדווין סרוסי, חתן פרס ישראל, ואני עשינו בחוברת הזאת שימוש אינסופי בשנים בהן שנינו לימדנו במשותף בכיתה אחת קורס על הספרות מהצד שלי ועל המוזיקה מהצד שלו, של היהודים הספרדים דוברי הלדינו.
אין כמעט ז'אנר מהספרות המוזיקלית של היהודים הספרדים ששושנה וייך שחק לא הניחה עליו את ידה. ב-1992 היא פרסמה את ספרה האלבומי מוזיקה אי טרדיסיונס ספרדיאס, ובכך פתחה ערוץ לפרסומים בספרד. ב-93 היא פרסמה יחד עם פרופסור תמר אלכסנדר, כפי שכבר שמענו, את מחקרן על מחזה מוזיקלי לפורים מסלוניקי. ב-97 היא פרסמה מפעל מונומנטלי על הרומנסרו הספרדי ממרוקו, והייתה בעצם לחלוצה בתחום התיעוד של המרחב היהודי הספרדי ממרוקו. היא פקדה את בתיהם של אינפורמנטים רבים מהמרחב דובר החקטיה, ודלתה מפיהם גרסאות על גבי גרסאות של שירי עם. מי שלא ראה אותה כשהיא לבושה בבגד קלה ממרוקו מפזזת את שירי החתונה, לא ראה שמחת חתונה מימיו. וכך היא נדדה בין טריטוריות, בין תרבויות. לציבור הישראלי קורא העברית היא פרסמה עבודות מאירות עיניים, כמו למשל את ספרה האוצר הרומנסרו של יהודי ספרד שהתפרסם ב-2016, או את המוקדם לו אין בואן סימן מחוזות פיוט ומוזיקה של יהודי ספרד שהתפרסם כבר ב-2006. ולקורא הספרדי היא הביאה את מחקריה על אודות שירי החתונה לבוד הספרדי ב-2007, או את המהדורה השנייה של ספרה לרומנסרו ממרוקו שהתפרסם ב-2018. וכל זאת מבלי לדבר על המאמרים הרבים, ההרצאות המרובות שהיא נשאה, ההרכבים המוזיקליים שהיא ניצחה עליהם, שיעורי אומן שהיא העבירה בארץ ובחול. אבל לא רק בתחום המוזיקה הייתה לה תרומה ענקית, גם בתחום התיעוד של השירה, של הטקסטים. היא גם תיעדה משחקים של ילדים בלדינו, ואני אישית סבור שאם לא עבור כל מפעל הענקים שלה שציינתי עכשיו כאן, שראויה בו לפרס, הרי שלפחות בשל הספר המאוד חשוב שלה שהיא פרסמה וכותרתו רפרטוריו טרדיציונל אינפנטיל ספרדי שראה אור ב-2001, היא ראויה בהחלט לפרס. שושנה וייך שחק היא אחת ויחידה, אקזמפלר שאין שני לו. המקבילים שלה כולם היו ענקי ענקים. היה שם רמון מנדס פידל, והיה גם יצחק לוי, והיה גם משה עטיאס. כל מה שעשתה בשנות חייה עשתה שלא על מנת לקבל פרס. אני פשוט אוהבת את מה שאני עושה, סוף ציטוט, אמרה לי פעם, כששנינו נדחסנו יחד עם עוד כמה ידידים ועשינו את הדרך הארוכה במכונית הקטנה של משה שאול מדרום ספרד, מקדיס למדריד. היה לנו המון המון זמן לשוחח. וכך גם כשעשינו את הדרך שלנו מצפון ספרד בחזרה למדריד, היה לנו המון זמן לשוחח. חזרנו אז בנובמבר 2019, ממש נסיעה אחרונה לפני פרוץ הקורונה, מכנס בלוגרוניו לכיוון מדריד. אתם מבינים שהנסיעות האלה, פעם מדרום לצפון ופעם מצפון למרכז, גם אם הן היו מאוד מאוד ארוכות, מעולם לא היו משעממות. ומה נאחל לך, שושנה יקרה? שיקוים בך הפתגם הספרדי. למוזיקה אין אל אלמה, פואדה סר אסקוצ'דה פור אל אוניברסו. מי ייתן ומפעלך המחקרי יזכה לבנים ובני בנים כאן בישראל, מחוץ לישראל, בספרד, או בכל מרחב שמתקיימת בו תרבות ספרדית. אנחנו גאים בך, מאחלים לך שנים רבות טובות, נעימות של יצירה ומוזיקה. תודה רבה. תודה לפרופסור שמואל רפאל, שפשוט הציף את העבודה הענקית של שושנה וייך שחק, שכולנו יודעים, אבל לא תמיד זוכרים בכמה נקודות, איפה היא הייתה, מה היא עשתה, כמה ספרים, אין סוף הקלטות,
והוא כאן הציף לפנינו את הכל, וזה נקרא בעברית חתיכת עבודה. בואנו, ברכו ברכו, ועכשיו מגיע מה שנקרא פרס מפעל חיים. למי ניתן הפעם? לדוקטור שושנה וייך שחק, ואני רוצה להזמין את פרופסור תמר אלכסנדר, וגם את שמואל רפאל, גם פרופסור שמואל רפאל, שניהם ביחד, דל האוטורידד נציונל, דל לדינו, להגיש את הפרס. זאת התעודה שכתוב בה הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, פרס מפעל חיים, מוענק לחוקרת דוקטור שושנה וייך שחק על פועלה הממושך למען קידום תרבות הלדינו. כן אסמברה הרי קוז'ה, הזורע קוצר. ואני חתומה עם כל חברי הוועד המנהל, אלגרה עמדו, דוקטור דובה כהן, חני נחמיאס, לבנה ניר, דוקטור אליעזר פאפו ופרופסור שמואל רפאל. מי מצלם? איפה הבת שלה? הנה, אוף. קובי, תצלם. קובי. וגם צ'ק שמן. ועוד שני ספרים. הספר של יצחק נבון, האחרון, מפניני הבוסטן, שאני חושבת שארז הבן שלו ערך. וספר שאני הוצאתי בשם הרשות, אגדות חכמי ספרד, הסיפורים על הרמב״ם, הארי, ריהל, בלדינו ובעברית. עד הפרס הבא. אני רוצה להגיד תודה. עכשיו את. הוא יציג אותך. ועכשיו, דוקטור שושנה וייך שחק. כמו תטנגו איזה? אמוציונדה un poco? מרביה דל דיו. ושושנה, יש לה מה להגיד. בהחלט. לא קל עם כל ההתרגשות, שתדעו לכם שזה מפעל ומאמץ. אז אני אגיד ככה. אז מה אני אגיד? תודה רבה, רבה, רבה. קודם כל, להנהלת רשות הלדינו, על שנקתם לי את הכבוד הגדול של הפרס על מפעל חיים. במיוחד לפרופסור תמר אלכסנדר, שמובילה את הרשות בדרכי הצלחה. והפרס הזה באמת מרגש אותי עד מאוד, ומעודד אפילו להמשיך. תודה גדולה למברכים היקרים, לפרופסור שמואל רפאל, לפרופסור אדין סרוסי, לסוזי גרוס. אחד, כל אחד ואחד מהם יקר לי במיוחד, וכל אחד מהם ליווה אותי לאורך דרכי הארוכה. תודה לרוני ארניה על האירוח הערב כאן, במרכז למורשת יהדות סלוניקי ויוון, ועל העידוד להפיק עוד ועוד פנינים מהאוצר של המוסיקה של קהילות הספרדית השונות. תודה מיוחדת לאלגרה עמדו על שארגנה את המפגש הנעים הזה, בדיוק כמו שאמרנו ליום הולדת שלי, שהשנה בו נפגשים התאריך העברי והתאריך הגוי, הלועזי, באותו יום, שבועות. אכן דרכי ארוכה, נכון? היא התחילה בעצם ב-1973, כאשר הגעתי למרכז לחקר המוסיקה היהודית באוניברסיטה העברית, ושם
קיבל אותי מאוד יפה, פרופסור ישראל אדלר, שהיה המנהל והמייסד של אותו מהמרכז, והוא הטיל עליי לחקור את המוזיקה של יהודי ספרד. ואז לא ידעתי שזה יהיה קשר כל כך חיוני ועמוק וחזק ומעשיר אותי עד היום. אז רטרואקטיבית אני צריכה להודות לו על זה שהוא כיוון אותי לכיוון הנכון. תודה לעמיתים ולידידים שהועילו לבוא היום לאירוע, מהם אפילו מרחוק, פרופסור בנטולילה, מאוד התרגשתי שבאת כל כך מהנגב הרחוק. במיוחד תודה לבני משפחתי, שמעודדים אותי מאוד, לילדיי ולנכדים, ששרים תמיד בלדינו בפסח, כנסופייסי אנטנדיינסה, קבוע, והשבוע, הפסח הזה, הוספנו עוד שיר שרשרת ממסורת בולגריה בעקבות התקליט שאנחנו מכינים, תניה ז'ו ומביישו, תניה יו, תניה יו ומביישו, כקבע בביניאס, ויניאס תן הרמוזס, אינצ'ידס דה רוזס, תניה יו, תניה יו ונזנו, que llevaba el viejo a cavar las viñas, viñas tan hermosas, hinchidas de rosas. Tenía yo un palo que ajarbaba el asno, que llevaba el viejo, vejule, vejule, zana husano a Pesach hazeh. לסיום, ולפני שאני אסיים, אני צריכה תודה מכל הלב, לזמרים המיוחדים שיקרים לי כל כך, לאורית פרלמן בן זקן, לקובי זרקו אלוויירו, ואני אוהבת לרשום את השם של הצד השני, עכשיו שבתעודה הספרדית שלי מופיע שם של האבא ושל האמא, אני חושבת גם במרואיינים שלי, אני מבקשת, מאז שחכמתי, בהתחלה לא הייתי חכמה, אבל מאז שנסיתי מודעת, אני שואלת גם השם המשפחה של הצד של האמא, האישה תמיד אומרת שם הנשואים, אני רוצה לדעת מה השם מהבית ומאיפה זה בא. וגם לנגנים הנהדרים שמלווים אותי, את אורית, ושאתם נותנים מתן צליל וריגוש מיוחד לערב זה, ולקהל הנהדר, אתם יודעים, יש לי התרגשות ושמחה מהפרס, אין ויכוח, ויש לי שמחה נוספת, שזה היה הזדמנות לפגוש כל כך אנשים שאני אוהבת, שנפגשתי, שעברנו, דברו דרכנו, אולי מזמן, אולי פחות זמן, ופתאום הם פה כולם ביחד להשתתף בשמחתי, אז באמת תודה לכם, לכל אחד ואחד מאיפה שאתם באתם. שושנה בייך שחק הקליטה אין ספור, תאמינו לי, רק ממה שאני שמעתי וראיתי, והיא סיפרה אין ספור. והיא גם הקליטה את אחת הגברות, ניצולות אושוויץ בירקנאו, יוצאת סלוניקי, ששמה הוא רנה ביבס, שגם חיה פה. והיא הקליטה ממנה הרבה, אחד השירים שאני מאוד אוהב, פלוריקה לסרבידרה, שאותו שמעתי לא מרנה ביבס, כי אם אסתר רפאל ויוונטה, אמו הורתו של פרופסור שמואל רפאל וביתה שמחה שנמצאת כאן מולי. פלוריקה לסרבידרה. Yo soy una servidera en una casa y soy muy enguercada al caminar. Los rayos de mis ojos son como brasas y tengo en cada cara a un lunar. Florica, tráeme a beber mi alma. Florica, sin que vea la madama. Florica, aunque ya pasó mi tiempo, el perfume de tu cuerpo me rende la mansedad. Ahí donde observo, tengo en viejo el padre de mi maestro, ya lo cansé.
Lo paso y lo provoco por el espejo, él me hace del hoyo, me dice así. Florica, tráeme a beber mi alma. Florica, sin que vea la manama. Florica, aunque ha pasado mi tiempo, el perfume de tu cuerpo me rende la mansedad. El más interesante es el mancebo, el hijo regalado de este par. Redondo, lindo y blanco, como el huevo, coqueto y estruido, y buen par par. Florica, tráeme a beber mi alma. Florica, sin que vea la madama. Florica, aunque ha pasado mi tiempo, el perfume de tu cuerpo me rende la mansedez, me rende la mansedez, me rende la mansedez. Florica le maseguía a Argentina desde Nicra el tango La Garufa. בסלוניקי שינו קצת את המילים, קצת אחרי זה הבינה אחותה שגם היא צריכה להגיע לסלוניקי, אבל היא הייתה כבר לא סרבידרה, אם כי הייתה בוהמיאנה. Facha bruna, son reluciente color de pruna, labios color de panjar, dos codicas a la espalda, me llaman la falla, me ven en cualunque banda, labios color de panjar, dos codicos a la espalda, me llaman la falla, me ven en cualunque banda. Este mancebo que viste griso, mucha moneda por mi desfiso, no le mires fujará, que la parra te pueda hacer mancebo. No le mires fucará, ni te hagas del nuevo, ni creas que la parra te pueda hacer mancebo. ¡Olé! Toda la barra, galados. שושנה כותבת לי במייל, מה דעתך? היא כבר מפסה כל מה דעתך? לא נצא מזה אם לא נעשה את זה. אל רי דה פרנסיה, דרזי ז'סטניה. לאונה לברבה, לאוטרה קוזיה. הקפלה. אל רי דה פרנסיה, Tres hijas tenía, la una la brava, la otra cosía. La más chica de ella, bastidor hacía, laverando y laverando, el sueño le vencía. Su madre que la vía, a jarbar la quería,
היינו מחר ושלמים עברי, נמחר בריאש. אסוויניו מסוניאבה, ביני אלגריה, אסוויניו וולו סוניאבה, שיו וולו סול תאריה. M'appari alla puerta, vide la luna intera. M'appari alla ventana, vide la estrella Diana. M'appari al pozo, vide un pilar de oro. Con tres pacharicos picando el oro. La luna entera es la tu suegra. La estrella Diana es la tu cuñada. Los tres pacharicos son tus cuñadicos, el pilar de oro, y yo del rey tu novio. האמת היא שמאז שהזנתי להקלטות של שושנה ואחרי זה יצא לי לייצג את המדינה בגרמניה עם נציגת בולגריה, נציגת טורקיה, עבדכם הנאמן ונציגת מרוקו ספניול, דאקל מומנטו, מאותו רגע התאהבתי בשירה של יהודי מרוקו ספניול. Indimas los cantes de boda que tienen montón de cantes. Ya relumbre, ya relumbre, ya relumbre su mazale. Como relumbra esta novia enfrente todo el cale. Ya relumbre, ya relumbre, ya relumbre ejada shiri. אבל מה אני באמת אוהב? La romanza de Don Bueso y su hermana, que es lo que se dice o se conoce una tarde de verano, a la honor del señor, del profesor Bentulila con su querida mujer. Una tarde de verano. Una tarde de verano, así por la morería, y de un amor alabando al fondo de un agua fría. Yo le dije, mora linda, yo le dije, mora bella, deja beber mis caballos de estas aguas cristalinas. No soy mora, caballero, que soy de España nacida, que me cautivaron moro día de Pascua florida. Si querés venir conmigo a España te llevaría, y la ropa al caballero con que yo la dejaría. Lo que es de seda y grana en mis caballos iría, y lo que no vale nada el río lo llevaría. Al pasar por estos campos la niña llora y
y suspira, porque lloras, niña bella, porque lloras, niña linda. Lloro que por estos campos mi padre a cazar venía con mi hermanito Alejandro y toda su compañía. Abrir puertas y ventanas, balcones y celosía, que por traer a una novia traigo yo una hermana mía. אז כמו שאמרתי, ששנה אמרה לי בפונוטקה בירושלים, קובי לא רוצה בלביליקוס, לא דורמה, זה כבודם במקומם מונח, אני רוצה את הדברים היותר, הפחות מוכרים, ואת אלה שכולם מפחדים לגוע בהם כשהם עולים על במה. ואז אחרי כמה שנים אמרתי לה, ששנה, את יודעת שאני לפעמים שר רומנסות? אז היא אומרת לי, כן, עליך אני סומכת בנושא. תונות אספנטז. נכון, הן ארוכות קצת, לפעמים מונוטוניות קצת, אבל הן האוצר הבלום שלנו. היתר כבודם במקומם מונח באמת ובתמים, אבל מניסיוני, ואני לא עשיתי מחקרים כמו שושנה, תמיד אמרו לי, אך אסטז רומנס, אז כתרו שדמיקזה דמינונה, ואני מתעלק. דמאונה, אך, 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 אסטז רומנס, אסוף. אונה יונסקו ג'ידה, אונה, אונה דמקה. יתבע קנטר אסטז רומנס, אס כסיו, דמינצ'יקזה בינונה. ימקיתו לאלמה, דאינדה נומק אנטוני, אונה סטרופה. מבזה קנטר אונה, יתלה קנטו, יתלה קנטו, לביבה דו פורה. בואנו, אחד השירים שאני מאוד אוהב, אני לא יודע אם שושנה הקליטה אותו או לא, כי יש לו אינסוף גרסאות, לסרנה. סילמר אלה דלצ'ה, אילוס ברקוס דקנלה, יום ממנצ'רי אנטרה, פור סלבר לטובניה. Torre hay una ventana, allá posa la paloma que a los marineros ama. Allá posa la paloma que a los marineros ama. Si la mar era barquitos de canela, yo me mancharía entera por salvar la tu bandera. Yo me mancharía entera por salvar la tu bandera. Si la mar era de leche, io maria un pescador, pescaria mis dolore con palabricas d'amor. Pescaria mis dolore con palabricas d'amor. Esta serena, esta loca, cree que la ame yo, la ame su marido, él tiene la obligación. Que la ame su marido, él tiene la obligación. דילגתי על 17 בתים, אין מה לעשות. Vamos a la Palestina que hay mucho ganar.
fui el remus de la pena, oh aman, aman, aman que hay mucho ganar. Fui el remus de la pena, oh aman, aman, aman que hay mucho ganar. Con un trapo y un jandrajo yo a ti te voy a tomar. Si mi gente no te quiere, no jaman, aman, aman, yo a ti te voy a tomar. Si mi gente no te quiere, o jaman, aman, aman, yo a ti te voy a tomar. וזו עוד הדגמה קטנה של אחד מאין סוף שירים. ועכשיו אני אעשה הפתעה לשושנה. איזמיר, אי שם, פחות או יותר בתקופה ששרו את הלהיט האחרון שאני מנסה ללמד, אבל לא בלדינו, מנקסדס כזומבוליה, סיגליות ויקינטונים. סומבול, יקינטון, מנקסה, ויולטה. באותה תקופה שרו גם. Indome por un camino, el aire me ayudó. Aposí en una puerta, una voz me respondió. Aposí en una puerta, una voz me respondió. השיר הזה התחיל משני בתים, היום יש לי 10. זאת אומרת, כל אחד תרם את חלקו, וככה זה ממשיך. מה יש לנו פה היום שלא שרנו? מנקסדת כזומבוליה, לא? כן. מה זה אחרון? רשליקה לבנטנה? אני לא חושב ששושנה נגע בזה, אבל אני אעשה לכם את זה. אולי כן בעצם, אצלה אי אפשר לדעת. רשלי כאן לבנטנה, אל טורקיטו יפסו, לרונג'ון לקורלדה, על קפה סלע יבו. לרונג'ון לקורלדה, על קפה סלע יבו. Un groschico, una birra, un de 20, un licum. Se miró la falduquera, no topó para tutum. Se miró la falduquera, no topó para tutú. Donde aposan las carrozas, hay una uda batal. Entre mozas y mancebos, a jugarla por tocar. Morenica, a mí me llaman Yo Blanca Nací. לא מהמחקרים שלי, רק מההערות שאמרו לי, אתה יודע שזה לא המנגינה המקורית. המנגינה המקורית שאושרה בסלוניקי ובאזמיר שונה מהמנגינה שמושרת היום, הן בעברית והן בלדינו. לנה ויסתם ולה היא פרטיר מורניקה וכו' וכו'. אנחנו נשיר את הגרסה שאפילו מיודענו שלמה ארצי שר בעברית. מורנה מיימה, יו בלנקה נשיא. מורנה מיימה, יו בלנקה נשיא. די פסי הרגלנה, מקולות פדרי. די פסי הרגלנה. Yeah.
תודה רבה לגלדוש, תודה על הערב, תודה לפרופסור תמר אלכסנדר, פרופסור שמואל רפאל, פרופסור בן טולילה, ויקירת היום דוקטור סוזנה וייר שחק. הרבה תודה להמשך עבודה ויצירה.